אני חושבת שאנחנו נמצאים בסיטואציה שכל מה שחשבנו פעם שלא יעלה על הדעת, עולה על הדעת, והמחוקק בעצם לא נותן מענה למין דברים כאלה שהם לא נופלים בהגדרות היום של החוק, כל מיני התנהלויות לא תקינות ולא ראויות של חברי כנסת, שבעצם עוד לא עברו הליך פלילי, אבל זה ברור שיש עליו עוד קין, או מוטבע עליו קטם מוסרי עליו או עליה, לא חשוב, מין קטם מוסרי ציבורי במישור הציבורי, ואז צריך לייצר מסלול, ואני מאוד תומכת בהצעה של פרופסור אביעד הכהן, לייצר מסלול מיוחד, שיעבור כמה וכמה אינסטנציות, שבעצם יאפשרו להרחיק חבר כנסת, שיש נגדו האשמות כאלה ואחרות. נוצרו סיבות שבעצם למחוקק אין כלי לבוא חשבון לצורך העניין עם חבר כנסת שכאלה האשמות מיוחסות.